אוקיי, שלום חברים, אנחנו נמצאים בבית בקרלטון, 3951 קרלטון. אנחנו כרגע סיור באמצע העבודה, אוקיי? אז בואו נתחיל לראות מה שינינו. אז קודם כל, הדבר הראשון שעשינו זה תיקנו את החלון, את האיתום של החלון ואת הקיר. שמנו אינסוליישן, שמנו בידוד בקיר בעצם. ככה נראה החלון אחרי תיקון. כמו שאתם רואים, יש קרש חדש. המטבח השארנו אותו דבר, רק החלפנו את הברז. אנחנו ננקה אותו כמובן. זה הברז החדש, ברז מאוד יוקרתי. אוקיי? גם המטבח עצמו נראה טוב מאוד יחסית למטבח. אנחנו הולכים להוריד כל מיני דברים מהמטבח ולהשאיר אותו נקי ומסודר. זה החדר כביסה, אנחנו עובדים עליו עדיין. אוקיי? זו דלת חדשה שהחלפנו בכניסה. החלפנו את כל האוטלטים בבית, כל המפסקים בעצם בבית, החלפנו אותם לחדשים. עשינו הוריד ברצפה את כל הבייס, פה, עשינו חדש וצבענו את מה שהיה תקין. החלפנו גם פה את למטה של החלון, את האיתום שלו. פה סידרנו את זה, את הקיר שהיה חסר לו את כל הגימור הצדדי, אז גמרנו אותו כמו שאתם רואים. דלתות, החלפנו בבית את הדלתות הפנימיות, את רוב הדלתות הפנימיות החלפנו, מקלחת והכל. צבענו את הטרים, בעצם את המנעול. החלפנו פה אמבטיה, כמו שאתם רואים. החלפנו את כל האמבטיה, זו אמבטיה חדשה לחלוטין. אוקיי? אנחנו צריכים לעשות פה רצפה בכל הבית. אנחנו הולכים לשים שטיח חדש. את האורות האלה אנחנו מחליפים. שטיח חדש בבית ורצפת לינוליום פה. אוקיי? זה החדר הראשון. הורדנו ממנו כבר את השטיח. הוא מוכן לצביעה. תיקוני גבס בכל הבית. דלתות כמו שאתם רואים. זה דלתות שעוד לא התקנו, צריכים להתקין אותם. אוקיי? זו הדלת של החדר שבעצם יש בו את השאיבה של הפרנס, של החימום. חייבת להיות דלת מחוררת. אוקיי? ארון, הכל הולך להיות צבוע בסוף. כרגע אנחנו רק בתיקוני ידיים. תיקוני גבס, כמו שאתם רואים. זה חדר נוסף. אוקיי, הורדנו את כל הטפטים שהיו פה על הקיר, דלתות חדשות, אאוטלטים חדשים. זה החדר השלישי, זה walk through חדר שעוברים דרכו. זה חדר לילדים. אוקיי, גם הוא, כמו שאתם רואים, יש לו בייס חדש, צבוע, מסודר. זה החדר הרביעי, זה המאסטר בדרום, החדר הגדול. אוקיי? תיקוני צבע, תיקוני גבס בכל הבית. זה היה שבור, עכשיו זה מסודר. הוצאנו את השירותים שהיה משנות ה-70, אנחנו שמים שירותים חדש. גם פה החלפנו את האמבטיה. זה אמבטיה חדשה, כולל את כל הפיקצ'רס, את כל בעצם כלים סניטריים. אוקיי? זה אנחנו הולכים להחליף עכשיו, את הכלים הסניטריים פה, וגם את המשטח שי שאנחנו מחליפים פה. אוקיי. זה מבחינת הבפנים. זה החדר הארונות. כמו שאתם רואים, זה המגראז', אנחנו הולכים להחליף בו לתקן את הגאטר הזה, את המרזבים, להחליף את הדלת מוסך שתהיה תקינה. אנחנו מנקים אותה מאחורה. יש עוד עבודה, אבל אנחנו בדרך הנכונה. לא עוד הרבה זמן אנחנו נסיים כנראה במהלך השבוע הקרוב, ואז נתחיל לחפש סוחרים. ב1 לאפריל יהיו פה סוחרים. זה הכל חברים, מבחינת עבודה על הבית. שיהיה לכם יום טוב, חג שמח, פורים, ונדבר.